נאמר בתורה וכל שרץ השורץ על הארץ, שקץ הוא לא יאכל, כל הולך על גחון וכל הולך על ארבע, עד כל מרבה רגליים לכל השרץ השורץ על הארץ, לא תאכלום, כי שקץ הם. אל תשקצו את נפשותיכם בכל השרץ השורץ, ולא תטמאו בהם, ונטמתם בם, כי אני השם אלוקיכם, והתקדשתם והייתם קדושים כי קדוש אני, ולא תטמאו את נפשותיכם בכל השרץ הרומס על הארץ. וכל אשר אינו סנפיר וקסקסת בימים ובנחלים מכל שרץ המים ומכל נפש החיה אשר במים, שקץ הם לכם ושקץ יהיו לכם, בשרם לא תאכלו ואת נבלתם לא תשקצו. התורה מחלקת את השרצים לשלוש קבוצות: שרץ הארץ, אלו השרצים הרוחשים על הארץ, לדוגמה נמלים, חיפושיות, עולאים וכדומה; שרץ העוף, אלו השרצים המעופפים, לדוגמה זבובים, יתושים וכדומה; שרץ המים, אלו שרצים החיים במים, לדוגמה סרטנים, שרימפסים וכדומה. האוכל שרץ הארץ עובר על חמישה לבין, חמישה איסורין מן התורה. האוכל שרץ העוף עובר על שישה לבין, שזה שישה איסורין מן התורה. האוכל שרץ המים עובר על ארבעה לבין, שזה ארבעה לבין איסורים מן התורה. להמחיש את האיסור, אדם שחס ושלום אכל כזית, היינו 27 גרם בשר חזיר, עבר על לב אחד מן התורה. ואילו האוכל שרץ קטן מאוד, עובר על ארבעה או חמישה או שישה לבין. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.